שלום לכולם, הפעם אני רוצה לדבר על בעיית הזמן. השאלה שנשאלתי לגבי עניין של הזמן, בן אדם אומר אין לי זמן. מה זאת אומרת אין לי זמן? עכשיו אני לא מדבר על הבעיה שבן אדם אומר אין לי זמן לפה, אין לי זמן לשם. מדבר עכשיו על הדבר החשוב ביותר בחיים, הזמן לחפש את האושר, הזמן לחפש את האמת. בן אדם אומר, הבנתי שכדי להיות מושר אני צריך לנסות להבין את המציאות, להבין מה קורה איתי, אבל אין לי זמן להבין, אין לי זמן לחפש. והשאלה היא זה מה עושים כשאין זמן. אז נתחיל מהתשובה הלא מושלמת אבל הברורה. אם אין לך זמן תמשיך לסבול, ככה זה עובד. אם זה היה לך מספיק חשוב היית מוצא זמן, אם אתה לא מוצא זמן אתה לא ראוי ליהנות, ככה זה עובד, אין מה לעשות. רע לך, אין לך זמן, תסבול. אתה אומר לא, מה זאת אומרת? נכון, אז תמצא זמן. בן אדם שהוא חולה סופני הוא לא אומר אין לי זמן, יש לי עיסוקים לעשות. איזה עיסוקים יש לך לעשות? אתה הולך למות. מה העיסוקים שלך? כאשר הדבר הכי חשוב לאדם בחיים זה החיים שלו, והוא מתברר לו שהוא חולה סופני, והוא מבין שאם הוא לא ימצא תרופה למחלה, אז אין שום משמעות לחיים שלו, באותו יום הוא עוזב את כל העיסוקים ומתחיל לחפש תרופה. כי בלי תרופה, מה יעזור לי הפרויקט? מה יעזור לי החברה? מה יעזור לי הכסף? מה יעזור למשפחה? מה יעזור לי? מה זה יעזור? אני הולך למות בכל מקרה. כשבן אדם חולה סופני הוא מוצא זמן לדברים החשובים. למה? כי זה חשוב לו, כמובן שבלי זה אין שום משמעות לשום דבר. אם האושר שלך באמת חשוב לך, תמצא לזה זמן, תמצא זמן להיות מאושר, תמצא זמן לחפש את האושר, תמצא זמן להתבונן. אם אתה לא מוצא לזה זמן, זה לא מספיק חשוב לך, תמשיך להישאר איפה שאתה, זה לא מספיק חשוב. בדרך אגב, גם אז אתה יכול להיות מאושר. אם תגיד את האמת, אז האושר לא חשוב לי, ולא בא לי להתאמץ, ואין לי זמן, סבבה. כל מה שאתה צריך לעשות זה להיות אמיתי עם עצמך, להגיד האושר לא מספיק חשוב לי, הוא חשוב לי רק במסגרת הזמן הפנוי, על בסיס מקום פנוי. ואם תגיד את זה באמת, מאותו רגע פשוט תפסיק לחפש את האושר. תגיד אז אבא, האושר לא מעניין, לא בא לי להיות מאושר, וזה בסדר, גם זה בסדר גמור, אתה לא חייב לחפש את האושר, תגיד לא בא לי על האושר וזהו. איפה הצרה מתחילה? שאדם אומר לא, אבל אני כן רוצה להיות מאושר, רק שאין לי זמן. אם אתה רוצה להיות מאושר, תמצא זמן. אם אין לך זמן, זה סימן שאתה לא באמת רוצה להיות מאושר, כי האושר יותר חשוב מהחיים. הרי מה בן אדם אומר? שבן אדם הוא חולה סופני, הוא אומר, מה שווה לי החיים? מה שווה לי כל מה שיש לי? מה שווה לי הכסף? מה שווה לי המשפחה? מה שווה לי הבילויים? אם אני הולך למות, מה זה שווה? אבל אותו דבר בן אדם גם צריך להבין שזה נכון גם על האושר, כי אם אתה לא מאושר, אז גם מה שווים לך החיים בכלל? לא רק מה שווה הכסף, מה שווה המשפחה, מה שווה האנשים, מה שווה החברים. מה שווה החיים אם אתה לא מאושר? מה זה שווה בכלל? ולכן, מה המסקנה? המסקנה היא שהדבר הכי חשוב שצריך להיות לך בחיים זה להיות מאושר. בן אדם צריך לקום בבוקר, לעבוד. מה העבודה? איך אני הופך את עצמי להרגיש טוב? איך אני גורם לעצמי להיות מאושר? איך אני הופך להיות יותר מאושר? זה המטרה של האדם בחיים, להיות מאושר. לא בא לך, זה בסדר גמור, אבל תצהיר, לא בא לי להיות מאושר, בא לי לבלבל את המוח ולא להיות מאושר, מקובל. אבל תגיד את זה באמת, ותפסיק להגיד שאתה מחפש אושר, אל תחפש את האושר, גם אז תהיה מאושר. אבל אם אתה מחפש את האושר, אז תחפש אותו בצורה רצינית. אתה לא יכול להגיד, אני מאוד רוצה לחפש להיות, אני מאוד רוצה מאושר, זה מאוד חשוב להיות מאושר, אבל אין לי זמן כי משהו. אין דבר כזה, אם זה באמת חשוב לך האושר, וזה חשוב לך עד כדי כך שאתה מבין שבלי זה אין שום משמעות לחיים, אז תחפש עד הסוף, תמצא את הזמן. ואם אתה לא מוצא זמן, זה לא באמת חשוב לך. זאת הייתה האמת החד משמעית. עכשיו יש אמת עוד יותר גדולה. האמת היא, קודם כל, האמת הגדולה ביותר זה שהחיים טובים איך שהם. זה אסור לשכוח. תחפש את האושר, לא תחפש את האושר, צריך לזכור. הבטם ליין, השורה התחתונה זה שהכל טוב כרגע. אתה צריך לזכור. אתה לא צריך לשנות שום דבר במציאות כדי שהיא תהיה טובה. כרגע המציאות טובה ומושלמת כפי מה שהיא כרגע. זה שרע לך, זה עצמו טוב. אתה לא מבין את זה, זה שאלה אחרת, אבל מצד האמת, כרגע זה טוב. מצד האמת לא צריך לשנות כלום. כרגע המציאות טובה איך שהיא. הכל טוב איך שהוא מושלם. עכשיו נלך לאמת נוספת, אמת יותר קטנה, או אמת נוספת. האמת היא שלא צריך זמן. מה זאת אומרת לא צריך זמן? כי הכל קורה תוך כדי. מה הכוונה הכל קורה תוך כדי? כדי להיות מאושר, כל מה שבן אדם צריך זה להיות אמיתי עם עצמו עד הסוף. אני חידדתי להיות אמיתי, אבל עד הסוף תהיה אמיתי. ובשביל להיות אמיתי עם עצמך עד הסוף, אתה לא צריך זמן. כי זה לא פעולה,
זה לא שאתה צריך לעשות משהו כדי להיות מאושר. אתה לא צריך לקנות משהו כדי להיות מאושר. אתה לא צריך שיהיה לך משהו כדי להיות מאושר. מה שאתה צריך זה להיות אמיתי עם עצמך עד הסוף. דהיינו, אתה קם בבוקר לעבוד, זה בסדר גמור. אתה, יש לך, אתה עם המשפחה שלך, זה בסדר גמור. אתה, יש לך את המטלות שלך, זה בסדר גמור. רק דבר אחד אתה צריך לעשות כדי להיות מאושר, להיות אמיתי. תוך כדי העבודה, תוך כדי הפעולות, תשאל את עצמך מה אני באמת רוצה, מה באמת טוב לי, מה באמת רע לי, האם זה באמת טוב לי? האם זה באמת באמת טוב לי? או שזה רע. כאשר רע לך, תגיד רגע, זה באמת רע לי? אולי יש בזה בכלל איזה משהו טוב. אני לא אומר שתשקר ותגיד הכל טוב, אבל תסתכל גם על הטוב, גם על הרע. שתמיד טוב ורע. בכל דבר יש טוב ורע. תסתכל, תגיד על האמת. אל תגיד רק רע. אל תגיד רק טוב. תסתכל מה האמת. כאשר אתה רוצה משהו במשך היום, תגיד לעצמך, אני באמת רוצה את הדבר הזה? למה אני רוצה את הדבר הזה? מה הסיבה? כשאני מנסה, להתאמץ להשיג איזה משהו, תהיה אמיתי עם עצמך. למה? מה הסיבה? האם כאשר אני אשיג את הדבר הזה, האם זה עשה אותי מאושר באמת? מה האמת? אל תפחד להגיד לעצמך את האמת. אל תפחד. כאשר אני אעשה את הדבר הזה, אני אהיה מאושר באמת? האם הדבר הזה אני באמת רוצה אותו? האם הדבר הזה באמת הביא לי תועלת? כל מה שהאדם צריך לעשות כדי להיות בבלנס, בשקט נפשי אמיתי עם עצמו, זה לא לפחד להגיד לעצמו את האמת, ולהגיד לעצמו את האמת עד הסוף, על הדברים באשר הם. ואם בן אדם מגיד לעצמו את הדברים, ואם בן אדם מגיד לעצמו את האמת עד הסוף, בסופו של דבר הוא יהיה מאושר באמת מכך שהוא יהיה בשלום עם המציאות. וממילא זה אומר, השאלה הייתה מה לעשות כאשר אין זמן. אז התשובה הראשונה הייתה, אם אין לך זמן תמשיך לסבול כי זה אומר שאתה לא באמת מחפש. אבל התשובה הפנימית יותר, וזה קודם כל גם צריך להבין את זה, כי אם זה היה או למצוא זמן, או להמשיך לעשות את הבלגן הרגיל, או להיות מאושר, ואת אומר, אין לי זמן להיות מאושר, זה אומר שאתה לא באמת מחפש להיות מאושר. זה קודם כל שיהיה, אין לזה תרתי משמע. אם אתה לא באמת, אם אין לך זמן לאושר, ואם האושר שלך כרוך בזמן, ואין לך זמן, אין לך משאבים להקדיש לאושר, אז זה לא באמת חשוב. כי אם היית חולה סופני, היית מוכר את הבית, מוכר את עצמך לעבד, לוקח 10 משכנתאות והולך להיות מאושר. למה? כי מחפש לחיות. כי החיים יותר חשובים מהכל. ואם האושר היה מספיק חשוב לך, אז היית מוצא את הזמן, את הכסף, את המשאבים, את היכולות למצוא. והיית מוכן לוותר על הכל מתמורת האושר. אם אתה לא מוכן, אתה לא באמת מחפש את האושר, אז אל תתלונן, רק תגיד שאתה לא מחפש, וזה גם בסדר גמור, גם אז תהיה מאושר. זה קודם כל האמת. עכשיו, המזל הגדול הוא, זה שאתה לא צריך זמן. כל מה שאתה צריך זה להפסיק לשקר לעצמך, תהיה אמיתי עם עצמך. כל מה שאתה צריך לעשות כדי להיות מאושר, זה פשוט תהיה אמיתי. אתה עושה משהו, אתה מרוצה ממנו, תגיד אני מרוצה. אתה לא מרוצה, תגיד אני לא מרוצה. אתה מרוצה ב-90%, תגיד מרוצה ב-90%. אתה לא מרוצה ב-90%, 90%, אתה לא מרוצה, תגיד לא מרוצה ב-90%. אל תפחד להגיד את האמת. אתה חושב שכולם טועים, תגיד כולם טועים. אתה חושב שכולם צודקים, תגיד כולם צודקים. אתה חושב שאתה לא יודע, תגיד אני לא יודע. אל תשקר לדוגמה על דבר שאתה לא יודע, ותגיד אני יודע. מה אתה משקר? אתה יודע? אתה בטוח בזה? האם אתה בטוח בזה כמו שאתה בטוח שאתה קיים? לא, אז מה אתה משקר? מה אתה החלטת שזה האמת וזה שקר? מי החליט לך בכלל? אל תשקר, תגיד אני לא יודע. תגיד נראה לי, לא בטוח, אולי איפה זה גם נכון. לא יודע, תגיד את האמת. אל תשקר. תחיה את החיים כרגיל לגמרי, רק אל תשקר. תהיה אמיתי. אם אתה לא אמיתי, זה העונש. העונש שלך זה שאתה לא אמיתי, זה עצמו הסבל. תהיה אמיתי עם עצמך בכל דבר ודבר, ולהיות אמיתי זה לא דורש זמן. ואם זה דורש זמן, אז היית צריך למצוא זמן. למזלך הגדול, למזלו הגדול של האדם, זה לא דורש זמן. כל מה שאתה צריך לעשות זה רק להיות אמיתי עם עצמך. ועל ידי שאדם אמיתי עם עצמו, שזה לא כרוך בזמן, בסופו של דבר האדם מבין שהחיים, הוא ממשיך לחיות את החיים כרגיל, אבל הוא חווה אותם בצורה טובה באמת. ושיהיה לכולם המשך של יום טוב באמת.